בוקר טוב. מה זה הקור הלא חוקי הזה? אני קופת. קודם היה סופת קרמל, עכשיו יש סופת אלפיס. מה זה השם הזה, אלפיס? לא הבנתי מה המשמעות של זה. בדרך כלל שאני לא יודעת משהו, אני פשוט הולכת לגוגל. וואלה, אני לא מוצאת כאן את המשמעות של השם הזה. בכל מקרה, אם אתם יודעים, תגידו לי. אז בימים האחרונים יש גשמים מטורפים, שלגים. כאילו בירושלים היה שלג. מצד אחד אני אומרת, וואו, איך אני מקנה במי שעכשיו בשלג. זה נראה כיף. מצד שני, וואו, בטח ממש קשה להתנהל בשלג. וברקים ורעמים. בקיצור, תשמרו על עצמכם. אני מרגישה שקצת פתחתי פה. בדצמבר, כל הזמן אמרתי לניקיטה, "מה זה החורף הגרוע הזה? אין גשמים ואין כלום." פתאום, בום. "כן, מיכל, אין? תראי מה יש עכשיו." יצא לכם פעם להיות בשלג? וואלה, יצא לי רק פעם אחת בחיים, נראה לי, כשהייתי בגן, ולא בדיוק יצאתי החוצה, פשוט נשארתי בבית. היה ביישוב שלי שלג מטורף, ואני זוכרת שהשכנים עשו אי שלג. יואו, איך בא לי שוב. האמת, התחלתי את היום ממש פרודוקטיבי, סיימתי לערוך לכם ולוג, הוא אמור לעלות ממש עוד מעט, אתם כבר ראיתם אותו, אם לא ראיתם אותו, אז קישור בתיבת מידע. בא לי להתאפר עכשיו. אתם מכירים את זה שאתם קמים בבוקר ואתם מרגישים שאתם נראים קצת לא במיטבכם? בוא נעשה כאן מהפך כליל. אגב, ניסיתי לאחרונה את הקולקציה החדשה של אנה זק עם סקרה, זה לא פרסומת. כמו שאתם יודעים, אני שרופה על אנה ועל השיר החדש שלה, "התארה, לך לישון". בוא נצא בחלום, בטוחה, במיליון, אני שאלה כל היום, בוטילה, מפיפסקה, בוטילה, בוטילה. בקיצור, וואלה, אהבתי את האיפור החדש. מה שכן, אני פחות אוהבת את הג'ל הגבות. הוא פשוט עושה מלא גושים כאלה, לבנים, אז על זה אני לא ממליצה. אבל מה שכן אהבתי ואני ממליצה לכם, זה האודם. ממש חזרתי להיות ביוטרית. הוא מאוד פיגמנטי ומט. הוא נמרח ממש בקלות, לא מייבש את השפתיים, כאילו הוא לא עמיד בטירוף, אבל אני שמה אותו מלא לאחרונה. אז היי בנות, אני היום בוטי גורו. תכלס, הייתי רוצה להחזיר קצת את התוכן של יוטיוב של פעם שהייתי עושה. למרות שאני עושה את זה יותר בוולוגים, אני כאילו ממליצה לכם על כל מיני מוצרים, אומרת לכם גם מה לא אהבתי. תגידו לי אם זה מעניין אתכם לשמוע ממני עוד המלצות. וואי, אתם זוכרים את הסרטונים של פעם? היום אני אראה לכם מה בתיק שלי. אוקיי. וואו, כמה שמתי. הגזמתי. כשאני בלי משקפיים אני לא רואה כמה איפור אני שמה. תכלס, למיכל הסנובית מתאים ככה כמות של סומק, אבל היא כבר לא איתנו. עכשיו אני שמה לב שגדל לי חבר חדש ועוד אחד. בא לי כזה בקטנה להסתיר את זה. תכלס לא באמת אכפת לי, אבל לא בא לי לעשות חצי עבודה. וואי, המצח שלי מבריק. האור שלי שומני. מבריק כאילו עכשיו, לא יודעת מה, דפקתי מרתון ואני כולי מזיעה. אוקיי, ניטרלתי את השומן המרנין חושי. אימאלה, שהיה לי במצח. יאללה, בוא נלך להתלבש. מה אני רוצה ללבוש היום? חייב להיות משהו שיחמם לי את החיים. אני אלבש את המעיל הזה, שהוא סופר מחמם וענק. הוא מקסטרו. הג'ינס הקבוע שלי מפול אנד בר, שהוא בין היחידים שעולים עליי, מהג'ינסים שלי, עם החגורת לב של שיעין, שאני מתה עליה. אגב, הג'ינס הזה קיבלתי בצילומים, אם אתם זוכרים, שצילמנו לרכבת הקלה. העליתי את הוולוג, אני אשים לכם קישור, והמלבישה הביאה לי את הג'ינס מתנה. אמרתי לה, "Oh my God, תודה, את לא מבינה איך שאת בת לי בול בזמן." ואני אלבש את השריג הזה משיעין, ואני אלך על הנעליים האלו שאני בקושי נועלת, אז יאללה, בוא נעשה כאן טרנזישן קליל ו... טאדאם! זה הלוק נחמד. איך הייתם מדרגים אותו? מ-1 עד 10. הייתי מדרגת אותו 7? אגב, הוספתי את האפוד הזה מעל משיעין. פשוט רציתי שיהיה לי עוד יותר חם. עכשיו אני אתעסק בשיער שהוא שומני בטירוף, למרות שחפפתי ליטרלי לפני יומיים. ואני לא חופפת כל יום כי זה לא בריא לשיער. בגלל שהוא נראה bad hair day, אני אשתמש בדרי שמפו שתמיד מציל אותי. לא אמרתי לכם אפילו
למה אני מתארגנת ככה? האמת שאני יוצאת מהבית. יש שמש בחוץ ולא יורד גשמים, שזה מעולה, כי ממש פחדתי שאני אצא בגשמים. יש לי מזל, בלי לפתוח פה. חוק מרפי, אל תגיע אליי, תודה רבה. אז לפני כמה חודשים פנתה אליי אימא מקסימה, שסיפרה לי שהבת שלה ממש אוהבת את הסרטונים שלי, והיא חוגגת יום הולדת 9, והיא רוצה להזמין אותי ולהפתיע אותה, ככה שאין לה מושג שאני הולכת להגיע. אני מקווה שהיא תאהב את ההפתעה. האמת שמלא זמן לא יצא לי לעשות יום הולדת. אם אתם זוכרים, לפני הקורונה הייתי עושה מלא יום הולדת. והיה ממש כיף, אני מתגעגעת לזה. אגב, אם אתם רוצים שאני גם אבוא אליכם לעשות איתכם יום הולדת, אז בתיבת מידע למטה תמיד יש את המייל שלי. אתם יכולים לבקש מההורים שלכם שידברו איתי. אולי אני אחגוג איתכם גם טיפה בושם לשיער. כן, זה נשמע מוזר, אבל זה בושם שמיועד לשיער. השימי המפורסם, חברים! שימי שימי יהיה, שימי יהיה, שימי יהיה. וואלה, וואי, ממש התגעגעתי לזה. לפגוש אתכם ולדבר איתכם. ואם אתם רואים אותי ברחוב, אז בבקשה תבואו להגיד היי, כי זה עושה לי את היום. אז אני אקח את המצלמה הקטנה. תמיד שאני יוצאת החוצה, אני מעדיפה לא לקחת את המצלמה הגדולה הזאת, כי היא די כבדה. גם כי אני לא רוצה להרוס אותה. אני אקח גם אוזניות לפלאפון. הנה, חברים, מה בתיק שלי? או יותר נכון, בפאוט שלי. זה המרט שלי. בני החמוד הקטן. וזה נראה כמו בננה, אבל זה סקייטבורד. ואם אתם רוצים לרכוש את הפאוץ' או משהו אחר מהמרט שלי, אז תמיד יש קישור בתיבת מידע למטה, ולא לשכוח ארנק. הופה, בדיוק זה נטען ל-100%. פלאפון, מסכה, יש מוש. מפתחות, כמובן. זהו נראה לי, מעולה, לא שכחתי כלום. אני ממש מתרגשת, אני הגעתי ליעד. המזג אוויר ממש סבבה, תקשיבו. ונפל לי האסימון עכשיו. הרבה זמן לא יצאתי מהבית. אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה הייתי בחוץ. שתבינו שבגלל כל הקורונה, אז באמת אני נשארת מלא בבית. אני יוצאת מהבית פעם במיליון שנה בערך. כן, אני כזאת זקנה. לא פגשתי חברים. פגשתי את ניקיטה, אבל הוא גר איתי. אני הגעתי, ועכשיו אני הולכת להפתיע אותה. היי, מה קורה? מה קורה? איזה חמודה. יואו, איזה מתוקה, יואו, היא בוכה. איזה יפה, וואי, את מהממת. מה, היא ידעת? לא. נכון, היא לא ידעה כלום. וואי, אתן דומות ברמות. כן. ולוג זה מיכל. שחייבת להמשיך לעשות כל יום ולוג. ממש. אין לנו מה לראות, אנחנו יושבות כאילו, נו באמת, נכון אלה? די. יושבות ומתעצבנות שאף אחד לא מעלה סרטון, ואיפה מיכל? וואי, איזה מהממת את, איזה לוק. יואו, אני, זהו, עכשיו כבר חם לי. כן, חם בתוך הבית. לא, גם ההתרגשות. נכון, ההתרגשות. כן. אני בוולוג. כן. מה את רוצה להגיד? היא מלכה. את בעצמך. יש לה בדיוק כמוני של הקולקציה טיפור. וואו, תקשיבי, את מעצבת, מה זה יפה. או, אריאנה, יואו, את מעריצה ממש? לא. אה, לא? אה, לוחד חלומות, וואי, זה מהמם. יואו, את הצבת את החדר? כן. יש לה כאן בושם של אריאנה, שהוא מהמם ברמות, זה של נועה. זה סניה, יש לה שם של לוסי. יא מתוקי, איך הוא אוכל לו? שלום בילבי, וואי איזה יופה. זה ארצ'י, זה המתוק. ארצ'י, איזה שם של חתיך. נכון. יו, הם כאלה חמודים. אני יכולה ללטף? הם פשוט לא רגילים כל כך. נעשה עכשיו סיור. וואה. מהמם. אמא שלך קישתה, נכון? כן. ויש כאן כיפה בלונים, וכאן יש מלא מלא. או, ימי. ויש לנו כאן חטיפים, ממתקים. אמא שלה אמרה לה שהיא הולכת להביא קוסם, אז לא היה לה מושג שאני מגיעה. גם עשיתי לה סרטון ברכה ליום הולדת, ככה שהיא כאילו, היא חשבה שהיא מקבלת ממני רק סרטון ברכה. היא לא ידעה שאני אשכרה הגיעה לכאן. אז עכשיו כזה הסברנו לה, לא יהיה קוסם. ראית כבר את ההוגה? לא. או, כן? עכשיו? זה לא הפתעה בשבילך? בתכלס אני בחרתי את העוגה. אה, אוקיי, אז יאללה, בוא נראה. חשיפת העוגה. טן, טן, טן. אני עוד לא ראיתי. וואה, פעם ראשונה היא תראה. יואו. וואו, מיי גאד, וואו, זה מהמם. היי, אני מיכל מצוב. היי.
תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון ותעשו לייק ותרשמו תגובה שהיא מושלמת. את עצמך. יש לנו כאן כדור שוקולד, בוא נטעם. מבחן הטעימה. טעים. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל ותודה רבה שחזרתם לעוד ולוג פתיח. איזה חיקוי טוב. אם הגעתם עד לפה, תגיבו יום הולדת שמח לילה ותעשו לב אדום. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל והפעם החלפתי את מיכל. זהו, עכשיו היא השתלטה לי על הוולוג. זה הוולוג של לילה ואני פורשת מהיוטיוב, חברים, ביי. זה עכשיו זה הערוץ שלה, אם לא הבנתם. זה ערוץ שלי, לא שלה. שלי, אני גנבתי לה אותו. אחת החברות שלה מגיעה עכשיו. היי, מה קורה? איזה חמודה! איזה מהממת! הן עכשיו הולכות להראות חיקוי שלי, איך אני מחליפה בגדים מול המראה. אוקיי, 3, 4, ו... אוקיי, אז זה ה-OOTD שלי להיום, ויאללה, בואו נצא. יפה! 3, 4, קופי! היי! מה קורה? כולכם אתם לא באותה כיתה, נכון? באותו בית ספר. הגיעו הפיצות בתיאבון. מה אני תמיד אומרת כשאני אוכלת? מופלי! נכון, אז זה הזמן ל... מופלי! איפה ההוגה? וואו! היום יום הולדת, היום יום הולדת, לילה! מזל טוב! את אוכלת את התשע? או, וואו! גגגה! בלי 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 בלי, הוא גגגה! איזה רוח! יואו, יורד עליי טיפות! חבל שלא לקחתי מטריה. טוב, יום הולדת נגמרה, אני בדרך הביתה. היה לי מה זה כיף. הם היו כאלה חמודים, ואלה כזאת מקסימה. זה הזכיר לי כמה שאני נהנית לפגוש אתכם, כמה שזה חסר לי. תראו את הגשם, אומייגאד. וואי, יצאתי מהבית באיזה שעה 2 נראה לי? עכשיו השעה כבר 8:21. יש לי עדיין אנרגיות משום מה. טוב, אז אני חזרתי הביתה וסיימתי להתקלח ולחפוף. אז שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש.